שלום, אני יושב עם ירון. ירון זקה. אני יודע שאתה עוסק גם במוזיקה וגם בלשון של יהודי ארץ אשור, לישן הדני. איפה ירשת את הלשון הזאת? לאמיתו של דבר, אני יוצא משפחה של חזנים, משפחת זקה מירושלים, שכונת הקטמונים. אומרים, זה גרסה די ינקוטה. כן. זה ככה נטמע בנו. מה הייתה הלשון שדיברתם בבית, במקור? ההורים, בוא נאמר, כשלא רצו שנבין משהו, דיברו בלשון הדני, הלשון הארמית ששגורה בקרב יהודי אשור. אבל אנחנו, תרצה או לא תרצה, גם כשמנסים להסתיר ממך, אתה סופג את זה. כי ההורים גם דיברו עם ההורים שלהם, ועם הסבא והסבתא. דרכו של ילד ככה לקלוט שפה, ואת המנגינות אני ספג דוד מהאבא. ללא הכמיהה, הדחף הפנימי לזה, הרצון לחזור לזה, לשמוע את זה. מה מושך אותך בשפה הזאת, בלשון הדני? היא שפה עם הרבה חיות. היא גם שפה שגם מחובר, היא שפה שמית. יש בה הקבלה הרבה לעברית, היא מאוד קרובה לעברית. אתה רואה קשר בין הארמית לשון הדני שאנחנו מדברים, לבין הארמית העתיקה שאנחנו מכירים אותה מהזוהר, מהגמרא? כן, יש. כן, היה לי הרבה יותר קל לקרוא וגם להבין. היו הרבה מילים, אמנם הן עתיקות, אבל הרבה מילים הן יותר קלות לנו להבנה. איפה לדעתך קרתה התקלה שקראנו ללשון הארמית שבפינו, הלשון היהודית, השמית, שבפינו החלטנו לקרוא לה קורדית? חבל ארץ אשור זה בעצם מה שקרוי היום חבל ארץ קורדיסטן. אבותינו שבאו מחבל ארץ קורדיסטן אמרו הם קורדים. ואז קראו לשפה קורדית. הקורדית, מה שמכונה היום השפה הקורדית, קורמנג'ית, או אם זה קורדית גורנית או סורנית, זה קורדית של מה שמדברים בו הקורדים המוסלמים. אבל היהודים, רובם לא דיברו את השפה הזאת. היהודים דיברו בלשון הארמית היהודית. עכשיו אתה אפילו שר בקורמנג'ית. שמעתי אותך. ואתה יודע לשון הדני. כן. יש זיקה כלשהי בין שתי השפות האלה? לא. בין הקורדית לבין הארמית? לא, לחלוטין לא. אפס, נכון? לא, כי זאת שפה בכלל הודו-אירופית וזאת שפה שהיא ארמית. איך נסביר לציבור שיש כאן כנראה איזושהי טעות היסטורית-תרבותית, ושנבין שבסופו של דבר הארמית היא חלק מהזהות שלנו? מה אנחנו אמורים לעשות עם זה? אבל אנחנו, לאמיתו של דבר, לא קורדים. זאת אומרת, אנחנו באנו, הזהות שלנו היא מחבל ארץ אשור, או חבל ארץ קורדיסטן, כל אחד שיגדיר את עצמו איך שנוח לו ואיך שבא לו. אבל יחד עם זאת, השפה שאבותינו דיברו בה, מרבית היהודים, היא לשון הארמית. גם סבא וסבתא שלי דיברו את הלשון הקורדית של המקומים, כיוון שזאת השפה שהיו צריכים לתקשר איתה עם הסביבה. כן, אבל היא לא שייכת לזהות היהודית. לא, היא לא שייכת לחלוטין. מה, איך אתה רואה את העתיד של השפה הזו, גם אם הוא לא הכי מבטיח, ומה הדור הבא יירש מאיתנו? אם אנחנו לא נשמר את זה היום, ולא נדאג לשמר את זה היום, לדעבוני, השפה הזאת נכחדת. היא תכחד, היא קיימת היום רק אצל הנוצרים האשוריים, שגם היום הם פזורים, בכל מיני מקומות בעולם, כי כך נגזר עליהם, וגם הם בעוד 50, 60, 100 שנה יקרה להם מה שקרה לנו, שאנחנו היום פשוט לא, השפה לא שגורה כבר בפינו. אז היום הדני יודע, מבין ויודע איכשהו לתקשר, אבל הילדים שלנו לצערי, אם אנחנו לא נשמר את השפה, היא תיכחד. כמה אתה מוכן להתגייס למפעל השימור ההיסטורי הזה? במה שתלוי בי, בסיוע שלך, אני אשמח לעשות את זה. הכל יפה. ירון זקן, אני ממש מודה לך. תודה רבה.